תן לבחור הזה, כן. קודם אם אפשר שלא יצלמו אותי? אין דבר כזה נשמה. למה? אם לא נעים. לא נעים, אז לא שואלים. אוקיי, בסדר. אז אני באתי לפה במטרה אחרת, לא יום כיפור. אני לא מאמין באלוהים. ברור היה לי לפי הזקן. כן. אני האמנתי בערך עד גיל 16. אחר כך התחלתי לחקור באינטרנט, והמדע עשה עליי יותר רושם. שמעתי הרצאות שלך ביוטיוב, ולא הסכמתי איתך. זהו. נפלא. תודה. עכשיו תגיד לי רק במה אתה מאמין? במדע, לא? אני לא מאמין במדע. למה צריך להאמין במשהו? הבנתי. אני יודע, המדע מסביר איך העולם עובד. תסביר לי, אני לא הבנתי את זה, איך זה עובד. יש עולם? זה ברור. מי עשה אותו? המדע? לא, העולם תמיד היה. תמיד היה? המדע אומר שהעולם יש לו גיל. מה פירוש? העולם היה, היקום אין לו גיל. העולם לא היה, אף אחד לא אומר שהעולם היה. אוקיי, בוא נגיד ככה. מי עשה את העולם? זה אני אגיד, אבל בינתיים אני רוצה לשמוע מה למדת מהמדע ביוטיוב. אני רוצה שננהל דיון. אתה תגיד לי משהו, אני אגיד לי... הנה, אני אומר לך משהו. אוקיי. איך המדע אומר שהעולם נברא? מפץ גדול, שמעת? מה התפוצץ? מי פוצץ? ומאיפה נהיה החומר לפיצוץ? תראה, אני לא אשקר, אני לא מדען, אוקיי? אז איך השתכנעת? אתה לא... כי זה משכנע יותר. פיצוצים? כן. האם אתה מאמין שאני אפוצץ פה פצצות ויצאו כיסאות חד פעמים? זאת טעות. ברור שזה טעות. לא, אתה לא מבין. אתה משווה בין מפץ גדול... למפץ קטן. לא, לפצצות לדינמיט. זה לא אותו דבר. הבנתי, איזה פצצה התפוצצה? לא הייתה פצצה. אז מה התפוצץ? תראה. כן. אני לא מדען. גם אני לא. אוקיי. אבל מה אתה שכנע מסביר- אותך שהתפוצץ משהו? למה צריך שישכנע אותי שיתפוצץ משהו? אני לא מאמין שאלוהים עשה את זה. זה אני מבין למה אתה לא מאמין. למה? אבל אני שואל, אמרת שהשתכנעת יותר מהמדע. כן. אז תגיד לי, מה שכנע אותך בכלל במדע? אני למדתי בית ספר חילוני, ולא שכנע אותי שום דבר. זה הצחיק אותי, כמעט התעלפתי. כי המורה שלי אמר לי שבאנו מהקוף, אז אמרתי לו, אתה קופיפקו, אז הוא נעלב. ושאלתי אותו אם הוא ממשיך לבקר את המשפחה שלו בספארי, אז הוא נעלב ממש. ואני לא מבין למה הוא צריך להעלב אם זה המשפחה שלו שבאה מפיצוצים. הוא לא אשם? הוא מלמד אותי שאני קוף והוא נעלב. אני לא נעלב, אם יגידו לי שאני בן אדם, אני בכלל לא נעלב. אז אני לא מבין מה משכנע. אומרים לבן אדם סיפור, אתה יודע איך נוצר העולם? היה פיצוץ. אחד בא עם מכונית חדשה, מרצדס לשכונה, שואלים אותו מאיפה זה, אל תשאל, היה פיצוץ. עמדתי שם, פתאום נחתה לי מרצדס. מה, אני לא אכנס לאוטו ואסע? נחישה נכנסתי, נסעתי. מה, זה לא משכנע? אתה יודע, היה חכם שקראו לו ניוטון. כן. וניוטון הוא היה מדען גדול ופילוסוף גדול, והוא עשה גלגלים ושרשראות, והוא עשה חיקוי לתנועת גלגלי השמיים, איך החמה מסתובבת ביחס ללבנה, וכשהוא היה מניע עם מנואלה ככה, אז היו רואים שזה מסתובב כאילו גרמי השמיים. משהו מדהים.
והוא בנה את זה, ופעם אחת נכנס אליו מדען אפיקורוס, ואמר לו, איזה יופי, מה זה? אז הוא הראה לו, התחיל לסובב, הוא מה זה, מדהים, מי עשה את זה? הוא אומר לו, לא תאמין, קמתי בבוקר, זה היה. אומר לו, ניוטון, מה אתה צוחק עליי? זה יכול להיות מעצמו? אומר לו, מה אני אעשה? אני הלכתי לישון, הכל היה סגור, קמתי בבוקר, וזה היה פה. אז המסקנה המתבקשת, זה נוצר מעצמו. הוא אומר לו, זה לא יכול להיות דבר כזה, ניוטון. אמר לו, לא יכול להיות. בוא איתי רגע החוצה. הוציא אותו החוצה. אמר לו, עכשיו אתה רואה את הירח, אתה רואה את השמש, אתה רואה את הכוכבים. בלי שרשראות ובלי עמנואלה, וזה מסתובב יפה. מי עשה את זה? פיצוץ? לבד זה נוצר. איך זה יכול להיות שהם זזים כל הזמן במסלול קבוע ולא משתנים? אף פעם השמש לא אומרת, היום לא בא לי לקום. איך יכול להיות כזה דבר? מה, יש לשמש רצון? אתם שמעתם פעם שפיצוץ מסובב משהו כל הזמן ככה? מסביב? ראיתם פעם כזה דבר? אם היו פצצות כאלה, הפלסטינים היו קונים בכמויות. לא היה צריך לעשות אינתיפאדות, פעם אחת, מפוצצים וזה ממשיך להסתובב. אתה ראית פעם פיצוץ שמייצר שיניים ומסדר אותם בפה? אתם שמעתם מפיצוץ נהיה שערות באף? נהיה גם אף וגם שערות באף. ונהיה גם אוזניים. ובפנים נהיה דונג. ופתאום בפיצוץ נהיה לב. וכבד. ועיניים. ופתאום הם מתחברים. החליטו. נהיה לפלף. אבל לפני כן נוצרה גולגולת. כי איפה הם יהיו? אז נוצרה גולגולת, והם נכנסו וטק היא סגרה. וככה נהיה ראש. והראש הסתובב, זה לא ידע מה לעשות. עד שבא לו גוף, והגוף התחבר. אבל לא היה לו ידיים. אז תודה לאל, היו פיצוצים נוספים שעשו ידיים. והם באו והתחברו. אחר כך רגליים. נפלא מאוד. למה קוראים היום לחנויות פיצוצייה? כן. למה קוראים לבחורה פצצה ולבחור פצץ? זה מהפיצוצים. אני יכול? הנה, גם הם מתפוצצים מצחוק. כן, תמשיך. כל מה שאמרת זה טעות. ברור. זה... אם זה לא היה טעות, זה היה מתקיים. הבעיה היא שגם המדע לא אומר את זה. מה הוא אומר? תראה, המפץ הגדול זה תורה גדולה. תורה? זה... תורה? אל תתפוס אותי במילים. אני חשבתי שאנחנו יש לנו תורה. עכשיו הם גונבים לנו גם את התורה. פיצוצים בתורה. פיצוצים בלי תורה לא הולך. כן. הלאה. שכחתי מהמילה. תודה. קח מילה חדשה. תיאוריה. תיאוריה. המפץ תיאוריה הגדול זה מציאות? כן. תיאוריה זה מציאות? אז מה זה מציאות? תראה, אתה שוב תופס אותי במילים. אז נעזוב את אני המילה. אגיד תורה. אני אגיד תורה. תחשוב מה שאתה רוצה. בדיוק, הכי טוב. תודה רבה. המפץ הגדול זה תורה גדולה, אני לא יכול להסביר את זה גם, מה גם שאני לא בקיא בה עד אז הסוף. איך השתכנעת? אני עדיין בודק את זה. אבל כבר אמרת שהשתכנעת. נכון, כי אני משוכנע, זה יותר משכנע. ממה? מהתורה שלך, שלי? מהיהדות. בוא אני אסביר לך עכשיו את שלי, תראה מי ישכנע יותר, בסדר? אני גם רוצה אחר כך להגיב לכל מה שאתה אמרת. ברור. תודה. תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה. האם אתה בראת את עצמך או שאתה נבראת? אני נולדתי, אתה נולדת או שהולידו אותך? הולידו אותי, הולידו. אז זה נקרא שאתה נבראת על ידי האחרים. נגיד. אתה יכול לשכנע אותי שאתה לא בראת את עצמך?
הבריאות. תודה. למה לא נגיד בעצם שאתה בראת את עצמך? למה אי אפשר להגיד שאתה בראת את עצמך? יש לי הורים, יש בדיקות דם. ואם היית יש נולד תמונות יתום, ממני כשאמא שלי הייתה בהיריון. רואים אותי ברכב. ואם היית נולד נגיד באי בודד, אתה לא יודע, או הפקירו אותך שמה, ואתה לא יודע, לא ראית אנשים בכלל. מה היית חושב? שאתה בראת את עצמך או שאתה נבראת? אתה לא רואה אף אחד. אין אף אחד. אתה לא מכיר אנשים כמוך, אין דומים לך. אתה באי בודד לבד, ריק מכל. ואתה פתאום מתעורר, יש לך דעת, ואתה, מי אני, איך אני, איפה, מה, מי? מתחילות השאלות. לאיזה מסקנה תגיע? שאתה בראת את עצמך, או שנבראת, או שמישהו הביא אותך, או שאתה נולדת מהאדמה? מה תחשוב? במצב כזה אני לא אגיע לשום מסקנה. שום מסקנה. אין לי מספיק ידע בשביל להגיע למסקנה. למה? אני אגיד לך מה המסקנה. יש שתי אפשרויות. או שאתה קדמת לעצמך, או שלא קדמת לעצמך. שתי אפשרויות רק. אם קדמת לעצמך, אתה לא צריך לברוא את עצמך, כי היית קדום תמיד. אתה קיים כל הזמן. אם לא קדמת לעצמך, לא יכולת לברוא את עצמך, כיוון שלא היית קודם בשביל לברוא. אז מה המסקנה? שלא אתה בראת את עצמך, אלא נבראת על ידי מי שקדם לך. עד פה הבנת? כן. יופי. אז אם זה נכון לגביך, זה נכון לגביי ולגבי כל נברא. אף אחד פה לא ברא את עצמו. כי אם הוא ברא את עצמו, אז הוא היה קודם לעצמו. ואם הוא היה קודם לעצמו, הוא לא צריך לברוא את עצמו, כי הוא היה קודם. וכמה הוא היה קודם? תמיד הוא היה קודם. אין אחד כזה שהוא נצחי, היה קודם כל הזמן. ממילא מוכרח שהוא נברא על ידי מי שקדם, נכון? עכשיו אנחנו נשאל על כל הנבראים. אז לך יש הורים שקדמו לך, ויש הורים להם שקדמו להם, ונלך אחורה, עד ראשון הנבראים. אבל מוכרח של הנבראים היה מי שקדם להם. כי אם לא היה מי שקדם להם, איך הם נבראו? אז ראשון הנבראים שנגיע אליו, מוכרח שהיה לו בורא שברא אותו. אבל מוכרח עוד דבר, שלבורא אין בורא. כי אם לבורא גם יש בורא, אז מה הוא? נברא, כמו כולנו. ונבראים בלי בורא, לא יכול להיות. כי נברא לא יכול לברוא את עצמו. אז מוכרח להיות שהיה בורא שברא לנבראים, והוא לא ממינם, ולכן הוא לא נברא. והוא הבורא המוחלט. עד פה הבנת? הבנתי ואני לא מסכים עם זה. תשלול את זה בבקשה. במצב כזה, אתה חוזר לנקודה של המפץ הגדול. לא, כן. בכלל לא הזכרתי מילה, לא מפץ ולא פיצוצים. אתה חוזר אחורה בזמן. ראשון הנבראים לא היה אדם, לפי האבולוציה. תקשיב. כשאתה אומר פיצוצים, אתה אפילו לא מבין מה אתה אומר. פיצוצים זה חומר, וחומר זה נברא. וחומר שנברא, יש מי שקדם לו. אז לכן צריך להבין, כל מה שמתפוצץ, יש מי שקדם לו. אז זה לא אכפת אם תקרא לזה פצצה, או תקרא לזה אדם, או אמבה, או מה שאתה רוצה. אבל כל נברא, שהוא לא קדמון בזמן נצחי, הוא נברא. ונברא מוכרח שיהיה בורא. ומוכרח שיהיה בורא שאין לו בורא. כי אם יש לו, הוא גם נברא. זה אקסיומה ברורה. הבנת או לא הבנת? רגע, הבנת או לא הבנת? הבנתי אותך. אני שוב לא מסכים איתך. למה? למה אני לא מסכים איתך? כן. אתה אומר שהבורא תמיד היה. נכון. אף אחד לא ברא אותו. למה אתה לא אומר שהנקודה הזאת תמיד הייתה?
איזה נקודה? אם הבורא יכול להיות תמיד... איזה נקודה? תגיד לי רק איזה נקודה. הנקודה עם כל החומר שהתפוצצה והפכה... אני אסביר, כי חומר זה נברא, ואין חומר נצחי ביקום. אין חומר נצחי. המדע שולל את מה שאתה אומר. לא נמצא בעולם חומר נצחי. לכל חומר יש גיל, ואפשר לבדוק את זה על ידי פחמן 14. לכן אין חומר שהוא נצחי. מכאן שגם מה שהתפוצץ לפני כך וכך הוא לא נצחי, ממילא הוא נברא. היקום מוגבל? היקום מוגבל. אם אתה תיסע בחללית, תיסע, בשלב מסוים היקום מוגבל. היקום מוגבל. היקום לא מוגבל, היקום אתה אומר אינסופי. ואני אומר לך שהוא מוגבל. היקום אינסופי. היקום מוגבל, ואני אוכיח לך גם שהוא מוגבל. כן. האולם הזה מוגבל או לא מוגבל? מוגבל. רגע, נגיד שלא יהיה לו דפנות ואנחנו לא רואים סוף. מוגבל או לא מוגבל? למה אתם אומרים מוגבל? אין סוף, אנחנו לא רואים. למה מוגבל? תקשיבו טוב. אם בתוך החלל עכשיו יושבת מצלמה, אז היא מגבילה את החלל או לא מגבילה? היא תופסת מקום על חשבון החלל, כן או לא? אז החלל הזה מוגבל עכשיו? החלל לא נמצא עכשיו איפה שהמצלמה עומדת? היא עומדת במקום החלל? נמצא שהחלל מוגבל מסביבה והיא מוגבלת בתוך החלל. נמצא של עולם, אם יש עצמים כלשהם, אפילו בחלל שאתה קורא לו כאילו אין סופי בגלל שאתה לא יודע להגיע לסופו, זה נקרא עדיין מוגבל. אם אני לדוגמה עכשיו אמלא את החלל בנברשות ועוד נברשות ועוד נברשות ועוד נברשות ועוד נברשות, לא יישאר חלל. הגבלתי את החלל או לא? יש לי מחסן, הכנסתי קורות עצים אחת על השנייה עד שסתמתי אותו. יש פה חלל או אין פה חלל? נגמר החלל. זאת אומרת, אין דבר כזה חלל אינסופי. יש אינסופי בהשגה שלנו, בראייה, בתפיסה, במיקרוסקופים שיש לנו. אין לנו, בטלסקופים אין לנו. אבל הוא סופי. כי כל נברא הוא מוגבל. השולחן הזה מוגבל, הנגר הגביל אותו. האולם הזה מוגבל, הקבלן הגביל אותו. כדור הארץ מוגבל, מישהו הגביל אותו. הגלקסיות מוגבלות כגלקסיות, מישהו הגביל אותם. כל המרחבים האלה מוגבלים, מישהו שהוא גדול מהם יכול להגביל אותו. אחד קטן לא יכול ללכת עד מיליארדים שנות אור להגביל משהו ולחזור לפה ולחזור לשם. זה צריך להיות מישהו שהוא גדול מכל הגלקסיות, כמו שאנחנו קוראים לו המקום ברוך הוא. למה קוראים לקדוש ברוך הוא המקום ברוך הוא? כי הוא מקומו של עולם, והוא לא נמצא בעולם, אלא העולמות כולם נמצאים בו, כי הוא גדול מהם, והוא לא מוגבל. כי אם הוא היה מוגבל, אז מישהו הגביל אותו. כל דבר מוגבל, הוגבל על ידי מישהו שהגביל אותו. לכן כולנו מוגבלים, כולל האטמוספירה, הסטטוספירה, היונוספירה וכל השאר, הכל מוגבל על ידי המגביל, שהוא גדול מהם והוא קיים בזמן יותר מהם. לכן הוא המגביל לכל המוגבלים. והוא גם הכל יכול. הוא גם הכל יכול. כי אם הוא לא הכל יכול, אז הוא מוגבל. אז אולי יש שניים. אי אפשר שיהיו שניים. למה אי אפשר שיהיו שניים? הנה, יש פה שתי אצבעות. אם נגיד ששניהם, אני אתן לך תכף לדבר אם את רוצה. הנה שניים, אתם רואים שניים? אם נגיד ששניהם הכל יכול, נשאל שאלה, האם הכל יכול הזה יכול להגביל את זה? אם הוא יכול להגביל את זה, אז זה מוגבל.
אם הוא לא יכול להגביל את זה, אז הוא מוגבל, כי הוא לא יכול להגביל את זה, והוא לא הכל יכול. אז אי אפשר שיהיו שניים, מוכרח שיהיה רק אחד. לכן, האחד שברא את כל הנבראים, הוא המקביל לכל המוגבלים, והוא הכל יכול. במקרה קוראים לו הקדוש ברוך הוא, או אם תרצה איקס. אבל הבורא שברא את כל הברואים, הוא זה שאתה מנסה להתכחש אליו. אני לא מנסה להתכחש לאף אחד. כשתוכיח לי שהוא קם, אני אאמין. זה מה שאמרתי לך מעצם המציאות. לא. תקשיב, אם זורקים אבן מחצר, אדם הולך ברחוב ועפה עליו אבן מהחצר, מישהו זרק אותה או לא? מה אתם אומרים? זרקו אותה. הוא אומר לו, כל זמן שלא תתפוס את הזורק, זה האבן מהפיצוץ פגעה. זאת אומרת, אם אתה לא מוכיח לי שיש זורק, זאת אומרת, אם לא תופסים את הרוצח, אין נרצח. הוא לא אומר, אם יש נרצח, ודאי שיש רוצח. הוא אומר, לא. אם לא תתפוס ותוכיח לי שיש רוצח, אז אין פה נרצח. יש עולם, אז זה מוכיח שיש מי שברא אותו. הוא אומר, לא, אם לא תראה לי אותו, סימן שאין עולם. הבנתם את הלוגיקה? כן, תמשיך. הלוגיקה שלך היא טעות. תמיד טעות מההתחלה. לא, בוא, תן להסביר. כן, בבקשה, תסביר. תסביר, בבקשה. אני מחכה. אתה רוצה להסביר, בבקשה? אני רוצה להסביר, אוקיי, כן. בסדר. הטעות שלך היא בהתחלה. אתה לא יכול להשוות בין חדר ליקום. יקום זה דבר אחד, חדר זה דבר שני. דוגמאות אתה לא מבין. היקום זה לא דוגמה, זה השוואה. דוגמה אתה מבין אבל? דוגמה אני מבין. כשלימדו אותך כשהיית קטן 2 ועוד 2, בטח הראו לך 2 תפוזים ועוד 2 תפוזים. כן. בשביל שתבין, ושתי אצבעות ועוד 2 אצבעות, ואמרו לך הנה 2 ועוד 2, 1, 2, 3, 4, זה דוגמה. בסדר? אז אפשר להשתמש. אפשר? השתמשתי בדוגמה. גם זה לא הבנת? תמשיך. תודה. למה זה לא נכון הדוגמה הזאת? כן. החדר זה דבר אחד, יקום זה דבר שני, אין שני לו. היקום מתרחב כל הזמן, את זה כבר הוכיחו, המדע. מי הוכיחו? איפה הוכיחו? אתה קורא ביוטיוב על פיצוצים ומאמין, ואתה קורא שהם אומרים שהוא מתרחב ואתה מאמין להם, ובגלל שאתה מאמין אני צריך לסבול, ואתה קורא לזה הוכיחו. מה הוכיחו? הוכחה זה אמפירי שאתה יכול להראות לי את זה כל הזמן חוזר על עצמו. לא נורא, תן לה רגע, הבחורה רוצה לעזור לך, היא באה איתך? כן, יופי. הכנתם שיעורי בית? הוא צריך מישהו שיתמוך בו נגדך. בעזרת השם אני מקווה שהתמיכה תועיל. סליחה. מקווה שלא תסתבכו. רק תגידי לי, אם אני אוכיח לכם שאתם טועים ואני צודק. בלי הבטחות, אני לא באתי לפה כדי... ברור, אבל אתם תחזרו בתשובה למשל עם האמת אצלי. מי אמר שהאמת שלך היא האמת שלי? אמרתי שזה נכון, לא אמרתי אם. לא יכולה להבטיח לך שום דבר. לא יכולה להבטיח, אז טוב, לא אכפת לכם. כמו שאתה לא יכול להבטיח לי שום דבר. אני יכול להבטיח לך. אם תשכנעי אותי שהעולם נברא מפיצוצים. אני לא אמרתי שהעולם נבנה מפיצוץ. את לא איתו ביחד? אני איתו, אני פשוט לא יכולה להבטיח לך ב100%, כמו שאתה... אבל אתם ראיתם ביוטיוב ביחד? אתה ראית את אלוהים שאתה יכול להגיד שהוא קיים? כל רגע אני רואה אותו, מדבר איתו, והוא שומע לי! והוא שומע! אני שמחה... קודם כל, רגע, קודם כל... את חשה את האוויר שאת נושמת? מה זה? את חשה את האוויר שאת נושמת? מה זה חשה בשבילך? מה שאצלך חשה.
מה שנקרא חוש חש. תגידי לי, עכשיו את נושמת חמצן? כנראה שכן. את חשה שנכנס החמצן? את החמצן אני לא מרגישה, את האוויר כן. את האוויר, קוראים זה חמצן, אבל לא חשוב, בסדר. טוב, אוקיי. זה מדעי קצת, אבל לא, בסדר. הבנתי שאתה לא מתעסק במדע. לא, אבל רק... זה קצת למעלה מבינתך. תראי, עד כיתה ז' למדתי טבע, אז אני קצת יודע. יותר משהשגתם ביוטיוב. אבל אני רק אגיד לך דבר אחד. את רואה את החמצן שאת נושמת? לא. אפשר לנשום חמצן, לחוש חמצן בלי לראות, נכון? ככה אני עם הקדוש ברוך הוא. חש אותו, נושם אותו, ויודע שהוא קיים. אוקיי, ובהנחה שכל מה שאמרת לבחור שהגיע איתי הוא נכון, בהנחה. כן. אוקיי, נניח. נניח. אז בוא תוכיח לי שהאלוהים שאתה מדבר עליו, שברא את כל הברואים ואת כל הנבראים, כמו כל המשחקי מילים ששיחקת מקודם, כן. תוכיח לי שזה האלוהים של התורה. שזה האלוהים של הדת היהודית. בסדר, בבקשה, יפה. אני עכשיו שומעת. דיברת לעניין, נפלא. תקשיבי. עכשיו, הבורא שברא את כל הברואים, אם הוא ברא אותם ונתן בהם חוכמה, אז אם הוא ברא אותם ונתן להם חוכמה, הוא חכם או לא חכם? ודאי שהוא חכם, נכון? כי אם הוא נתן חוכמה באנשים, הוא חכם. אם הוא נתן חוכמה בברואים, הוא חכם. חכם עושה דברים לתכלית. לדוגמה, מי שעשה את המצלמה הוא חכם. הוא לא עשה סתם לקח ברזלים, עשה איזו יצירה של כמה ברזלים חלודים ומכר אותם לעירייה שישימו בכיכר. זה לא חכם, זה קוראים לו אומן. מה אומן? בלעבוד על העירייה להוציא את הכסף. זה אומנות נקרא. אבל חכם מייצר דבר כזה, מייצר מחשב, מייצר מיקרופון. זה מראה חוכמה, ככל שזה משוכלל, זה מראה חוכמה. הבורא שברא את הברואים, ודאי שהייתה לו תכלית. למה הוא ברא אדם? סתם? בשביל שיחיה 70-80 שנה ואחר כך יאכלו אותו תולעים? שהוא יהיה חול? חסר לו חול בשפת הים? הוא צריך שגם אנחנו נהיה חול? למה נתן לנו לחיות 70 שנה, 80 שנה ואחר כך שם אותנו בחול? מה זה משחק מכור? אלא מה? החכם, חכם. קודם כל הוא יודע שיהיו בחורות כמוך שלא יאמינו. אז מה הוא עשה? כדי שלא יוכלו להכחיש, אז הוא עשה 3 דברים שלא ניתן להכחיש. 1, הוא הופיע בכבודו בעצמו במעמד הר סיני. היית שם? סבא שלך היה. זה מספיק אני חושב. תכף אני אסביר לך איך הוא היה. הוא הופיע בהר סיני לעיני מיליונים, לא רק יהודים, גם אומות העולם, ואמר בקולו, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. זה מי אומר? האלוקים. הוא לא רק אומר, הוא גם נותן תורה. שמה כתוב בתורה? איך נברא העולם מבראשית על ידו? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ומה נברא בכל יום, ובין כמה נברא האדם הראשון וכמה הוא חי, ומי הבנים שלו וכמה הם חיו, ומי הנכדים שלו וכמה הם חיו, עד היום שזה שנת 5772. וחוץ מהתורה שהוא גם נתן מערכת חוקים, שום יצירה בעולם של כל המשפטנים מכל העולם לא יכולים לחבר יצירה כזאת שהיא נכונה לאז, להיום ולעתיד, עם כל החוקים הסוציאליים, דמוקרטיים, הכל בתוך התורה הזאת, והיא לא משתנה כי הוא חכם ששולט על כל העתיד, לכן הוא צופה את הכל מראש, והוא לא צריך להכניס שינויים כמו בממשלה,
כל יום יש חוקים חדשים, ומשפרים חוקים ומורידים חוקים לפי הזמן. זה לא משתנה כי זה אלוקי. אז הוא גם זה נתן וגם זה. ודבר שלישי, הוא שלח נביאים במשך למעלה מ1000 שנים, שיגידו לעם ישראל מה יקרה אותם טרם שיהיה, ומה שהם אמרו התקיים, ולא עוד, אלא שהוא נתן להם נבואות עד עכשיו ואחרי. והכל כתוב בספרי הנביאים, ועל פיהם במשך 35 שנה כל מה שאמרתי בשמם התקיים, כמו נגיד קלטת 35 השלום עם ערפאת, שכולם אמרו שהנה שלום פרס נובל לשלום והכל, ואני אמרתי על פי הנביא, והשלום הזה לא יתקיים, רק מכת השונא תלך ותתגבר, ולא יהיה שלום עם המחבלים. ועוד הרבה נבואות שאמרתי, ואמרתי גם את זאת שתהיה עוד מעט גוג ומגוג, שכל העולם יהיו נגדנו, והיום אנחנו רואים שחוץ מאמריקה לא נשאר לנו כלום, וגם היא תעזוב אותנו עוד מעט, ואז כולם יבואו על ירושלים למלחמה. אז הבורא כל כך חכם שהוא הופיע, ובתורה כתוב עיניכם הרואות ולא זר, אוזניכם השומעות ולא אחר. זה מיליונים מעידים, והמיליונים האלה היו עם הסבא ועם הסבא רבא ועם האבא, והוא היה, והבן שלו היה, והנכד שלו היה, והנין שלו היה. וכשנולד להם עוד אחד שכבר לא ראה, אז אמרו לו אנחנו היינו וראינו, והם סיפרו לו מה הם ראו, וככה הם עשו דור אחרי דור. עכשיו אני שואל אותך שאלה, תגידי לי, האם את יודעת למה יש חג פסח? למה? אני מניחה שזו הסיבה שיש. הסיבה שכתובה ושאתם מאמינים בה. אני אישית לא. שמה? שלמה היה? שהשם פסח ביציאת מצרים על בתי היהודים. וואי, את יודעת אפילו יותר מאחרים. ראית זאת אומרת, והיה יציאת מצרים, נכון? לפי מה שאתה אומר. ודאי, רק לפי מה שאני אומר. נכון. וחג השבועות, את יודעת אם היה או לא היה? זאת אומרת, שנה שעברה היה? היה? יש מקומות שבהם לא חוגגים את החג. לא משנה, אבל לזכר מה זה החג הזה? שבועות? לא זוכרת? לא יכולה לומר לך במדויק ולא... מתן תורה. וסוכות את זוכרת? כן. זוכרת. שנה שעברה היו החגים האלה? לפני 2, 3, 4? מתי התחילו? כשהיה יציאת מצרים, לא? עושים חג למה שלא היה? עושים זכר יום הולדת למי שלא נולד? אנשים יכולים להמציא כל הזמן. להמציא, נכון. העם היהודי המציא חגים סתם, והחליט לאכול מצות שבוע סתם, והחליט לתקוע בשופר סתם, והחליט לאכול חומוס סתם. הכל סתם. זה בדיוק מה שאתה אומר, שמדענים אומרים שהיה פיצוץ סתם. לא הבנת, אני יכולה להגיד את זה באותה מידה. למדענים אין מסורת ואין חגים, הם כל יום אומרים משהו אחר. אנחנו מדברים על דבר קבוע שכל הזמן קיים. כמה שנים יש לעצמאות ארצות הברית? את יודעת? זה לא קשור. יש מישהו בגיל של העצמאות? אז יבוא עכשיו ילד בגיל שלך ויגיד למורה, המורה להיסטוריה, סליחה אדוני, זה עצמאות סתם. לא היה אף פעם עצמאות לאמריקה, זה סתם. אתם רוצים פשוט לעשות איזה חג והחלטתם שהיה עצמאות סתם. מישהו יקבל את הטיעון שלך? לא רק שהעם היהודי חוגג את החגים האלה, כל העולם יודע מה החגים האלה. לא רק זה, כל העולם יש לו את התורה שלנו, והיא מתורגמת בכל השפות, והדתות הגדולות, נצרות ואסלאם, מבוססות עליה. למה? כי גם הם היו במעמד הר סיני. זאת אומרת, כולם יודעים שניתנה תורה בהר סיני על ידי הקדוש ברוך הוא. אז למה נוצרו 3 דתות? למה? משום שיש גם חילונים.
מי שלא רוצה לקיים את כל מה שכתוב, מתחיל לצנזר, כי הוא עושה מה שמתאים לו. למה יש רפורמים? כי הם רוצים לעשות כיפור, אבל בג'מעה, עם תזמורת, עם אוכל. למה צריך לצום? אפשר להביא תזמורת, ללכת יום כיפור, ולהגיד שסלחו לנו. מה הבעיה? תראי, שיש אנשים שרוצים להוריד מעליהם את העול, זה כמו מי שלא שומר את החוק היום. החוק קיים וברור שאסור לנסוע מעל 90 או 100 במקום מסוים. ואנשים חורשים את הכביש, ויש להם סיבות למה הם חורשים, אבל זה לא עוזר. השוטר שולל את הרישיון והולכים הביתה. אז יש אחד שיודע שיש חוק, והוא עובר על החוק, מה הבעיה? אבל החוק הוא חוק. וחוקי התורה קיימים ושרירים למעלה מ-3,300 שנה, לא משתנים. אני אגיד לך יותר מזה. היות ועם ישראל היו בתפוצות למעלה מ-2000 שנה, בנתק, לא היה טלפונים, לא אייפונים, לא אייפד, כלום לא היה. רק יונות שהיו שולחים ככה, יונות דואר. תגידי לי, איך זה שבאו אנשים מפולניה, מספרד, ממרוקו, מתימן, מאשכנז, מכל מיני מקומות, הגיעו אנשים לארץ, כולם מגיעים עם אותם תפילין. ומה יש בתפילין? אותם פרשיות. כולם שמים מזוזה באותו מקום. כולם יש להם אותו ספר תורה בדיוק. כולם יש להם אותם מצוות, ציצית, לכולם 8 חוטים. מישהו עשה שיווק טוב. או, יפה. תראי לי ספר היסטוריה אחד מדויק שהוא דומה למשנהו. היום שעושים העתקות בהדפסה נופלות טעויות, וזה כבר הכי מדויק שאפשר. ופה אנשים ישבו וכתבו ביד ולא נשתנה כלום. את מבינה בכלל מה את מדברת? השטחיות והרדידות היא מהממת. הרי יוטיוב צריך רק לעזור לכם להשכיל. אני רואה שהוא משקיע אתכם ונתקעתם בפיצוץ ומאז התפזרתם. אתם חייבים לאחד את המוח שוב, בלי כפיים אפשר. ולהתמקד. הבנת? טוב, יש כאן אנשים שיש להם עוד שאלות, אני פשוט שמחה שיצרתם את ה... לא, הם פשוט מאוד באנרציה של מחיאות הכפיים מהשיר על האסלאם. כן, זה לפני יום כיפור, אתם רואים? לפני יום כיפור לא עוברים את הגבול ולא בוכים, אחרי זה השם ירחם.